שלום לכם הצופים בבית. אנחנו כעת בפרק ההדחה. סדיביה? כן. אנחנו רואים שאתם משתלטים פה על המשימות. כל הכבוד לכם, באמת, רד אתכם, אתם... לאורך כל העונה אנחנו שאלנו בכל המשימות. מישהו שאל אותך? טוב, שחק. סדיביה, כל הכבוד, באמת, אתם נותנים פה פייטים, אבל ארז ומור, ברור. מרגיש הפרטנרים מאז שאור סופר עזב אתכם, אתם כבר... לא יודע, אתם איבדתם את התשוקה לשבת. ארז, מה יש לך להגיד למשימה האחרונה? אני לא מבין את זה. אתה עם האף שלך. התחלנו טוב, תראה, אבל אני קבוצה, יש לי קוטמה מאחור, בן אדם קורס לי מתחת לידיים. בוא, מה יש לך להגיד את זה? אתה דבא? זה לא בגלל זה לא הסיבה. מה הסיבה? תתחיל עוד מהמשימה הקודמת, מור. ארז שוב. לפי מה שאני מבין מארז זה שהוא לא מבסוט ממך כחבר שבט. מה יש לך להגיד לו? בסופו של דבר אני נתתי את העבודה איתי יציב, מלמעלה. הוא מתחת. אתה חושב שהיית יציב? ארז, אתה מסכים עם מה שהוא אומר כרגע? אני לא מסכים עם דבריו. אנחנו נראה. אנחנו נפסיק איתכם, ברור, אתם לא מעניינים לאף אחד בבית. סדיביה, שאול, אתה במשימה האחרונה התאלפקת פה על החול עם הידיים והכל על מנת להביא את פסלון האש. הבאתם אותו, כל הכבוד. אבל לא נותן כלום במשחק. למה התאמצת? שאול, אתה תפסיק לדבר כרגע. אורן! כן! הידוע בכינוי אלי אוחנה. כן. מה יש לך להגיד על המשימה האחרונה? שאול, חבר טוב הכל היה לשבת? שווה את פסלון האש, שנשיג אותו, שבעצם הוא לא נותן לנו כלום. בסדר, זה מזכירת אבל. מזכרת, יופי של מזכרת מדהים, באמת. טוב חברים, תודה רבה, אנחנו הבנו מה שאתה עשית פה. תודה על הביסון, זה חוזר אליי. משימה הבאה, בעזרת השם, בשבוע הבא, יום ד', יהיו הרבה הבטחות. ביסון על פרק. עכשיו, הדחה. כל אחד בתורו, ייגש להצביע. שאול, ייגש. סע. אני הצבעתי לארז, הוא רזה, הוא כחוש, אי אפשר כאילו לשרוד עם חושים על האי, לאט לאט התחיל לאכול פה נשים, גם האף שלו זה מפרסית, כאילו אנחנו נעוף פה עם הרוח, זה פרזנט ממש, משהו לא מסתדר לי טוב עם ארז. מצטער ארז, אוהב אותך. אקשן. אני מדיח את ארז. לדעתי ארז הוא החוליה החלשה באי. וצריך להדיח אף ארוך, אין מה לעשות, כל הצער שבדבר, אף ארוך חייב להיות מודח. אני בחרתי ארז. אקשן. אני בוחר את ארז, המודח שלי. עוד פרטנר מבחינתי, שלא נותן את התפוקה. לא נותן את הרצח בעיניים. אין לו את זה כמו... גדולה מבחינתי, זה שאני נשארתי. אני מברור היחידי, בשלישיית הגמר. ארז, אתה המודח שלי. אקשן. אני מצביע זה היה לא קל, אני מצביע לציון. הוא צלם זבל, בכיין, מעצבן. צלם ברגש, צלם באהבה. ציון אתה המודח שלי. אקשן. חברים, אתם הצבעתם פה כל אחד בעצמו, כל אחד מה שהוא חושב. בואו ניגש לתוצאה. הצבעה ראשונה. ארז. נו, רק תסתכל על מועמד כזה. הצבעה שנייה. ארז. הצבעה שלישית. הציון. המודח ה-250,000 מהאים התאילנדים. ארז פוניה. ארז בוא אליי. ארז בוא אליי. חבר'ה, שלישיית הגמר, חבר'ה! ארז בוא אליי. אני מזכיר, אם למישהו יש ביסון חסינות, הוא יכול לשלוף אותו בכל רגע. ארז בוא אליי. האם יש לך ביסון חסינות בידיך? ארז! אתה! חבר'ה, עצרו הכל. אתם ישנתם, אני עבדתי. מה קרה, ארז? שתף אותנו. פסלון החסינות! מה שאומר, מה שאומר! ארז, מה שאומר! תציין אותי, המודח הבא, מהאים הקריבים. ציון נאווה! צא לי מהעיר! צא!
צא מהי! רק רוצה להגיד, מה אני רוצה להגיד? קוף משדר הכל. אני לא הסכמתי לזה. חברים, עצור הכל, עצור הכל. צא מהי, צא כבר, צא, לכו. חבר'ה, רביעיית הגמר, חבר'ה! חבר'ה, רביעיית הגמר! כל הכבוד.